בקודקוד, לא קיבלתי אותך, חזור שנית. מקשן כאן תצפית, ירוק צהוב בעיניים, תחילת נסיגה שלנו לכיוון הארץ. התבגרתי. אני כבר לא ילד יותר. מבינה? הצ'יזבטים והילדות היו מספרים לנו דברים שלא היינו מצליחים לישון בגללם. אבל אני הייתי ממציא להם סיומות יפות. זוכרת? אני זוכר את הילדות. יש אומרים שהיא נגמרה. אני אוהב אותך, ילדות שלי. פעם אני לא מצליח לסיים את הצ'יזבט יפה. את מאמינה לי? אבל אולי בעצם פעם הוא נועד להישאר צ'יזבט.